מטי צרפתי הרכבי, בבקשה. שלום אדוני. יש לך הרבה להוריד כאן, זה כמוני. בבקשה, לרשותך 5 דקות. מכובדי יושב הראש, חבריי חברי הכנסת, אתמול, איפה שאני עומדת, עמד ראש הממשלה ונאם במשך 45 דקות. הוא דיבר על ביטחון, על ניצחון, מלחמת התקומה. מלחמת התקומה הוא קורא לזה. שם מאולץ, מנותק, כפוי, שלא משקף ולו במעט את גודל המחדל שהיה כאן בשבעה באוקטובר, ואת רצף המחדלים מאז השבעה באוקטובר. אז אני לא קניתי את זה. מלחמת השבעה באוקטובר, כך היא תישאר בהיסטוריה. נתניהו נואם, ואחרי שעה, אזעקות במפרץ חיפה, גוש דן, אילת, חצי מהמדינה נכנסת למרחבים המוגנים, אזרחים נפצעים, אש ברחובות, פחד, אימה, ובזמן הזה מצעד נאומים של שרים וחברי כנסת שמהללים את ראש הממשלה באין מפריע. ממשלה של מנותקים. אתמול אישה נהרגה בשפרעם. שפה? קאט אוואד? שפה? קאט אוואד. זכרה לברכה. מורה. אימא לילדים. היו מעט גינויים אל מול אלפי הודעות גזעניות ברשת ששמחו במותה של אזרחית במדינת ישראל. מוסלמית, אזרחית, שוות זכויות. 30 פצועים בשפרעם, 10 פצועים במרכז, היום 5 פצועים בצפון, הכל ביממה אחת. זוכרים? ביטחון, ניצחון, תקומה. זה הביטחון שדיבר עליו נתניהו? זה הניצחון שקץ הכריז על חיזבאללה? בכל יום אזרחי ישראל חווים תופת של אזעקות, טילים, כתבאמים. אין ביטחון. ממשלה שפשוט לא עובדת.